היי, שלום. איזה כיף שאתם איתנו בתוכנית הראשונה של הקרקס, ואנחנו במקום אולי הכי קרקסי שיכול להיות. אנחנו במתחם בבילון, בנמל תל אביב. היי. אנחנו בתוכנית הראשונה שלנו, ואתה יודע מה מיוחד בתוכנית הזאת? בטח. יש פה חתול. יסמין מועלם. מה יסמין מועלם? ראיון עם יסמין מועלם, בבקשה. רגע, עם יסמין מועלם. רשום לי בפרומטר, ראיון עם יסמין מועלם להפנות. עוד מעט נגיע ליסמין מועלם, אבל לפני נגיד שיהיו פה רן דנקר. שברק. פינית אבגר. נחנך. שרית חדד. נסיכה של שמחה. ומלא הפתעות. יסמין מועלם. גם ליסמין מועלם נגיע, בסדר. אבל קודם בר, מי אתה? שאלה יפה, פילוסופית. אני בר, מזדהה גם כפשוטה, ואת בבקשה? אני שיר. הדס ומאיר. וכן, כולן. ואני מנחה איתך את הקרקס. אה, אישה צנועה, היא גם שדרנית מוערכת בגלגלת, עושה לכם את הסופש. תודה, בר, על התחקיר. אתה גם נוהג מעולה. ממעלותיי. חמסה, בואו נתחיל. כל שבוע אנחנו ניתן לכם את חמשת הרגעים שיזכו במצעד השבועי שלנו. מדהים בעיניי, רעיון מפואר. מדובר על רגעים מכוננים. אני מעוניין לדעת. אתה תדע כבר, אבל רגע לפני, בר, כן. הגיע הרגע. יסמין מועלם. שלום יסמין מועלם, איזה כיף בבית שלך. תודה, כן, אני מתארחת פה קצת. מה זאת אומרת? אני פה התנחלתי אצל בן זוגי בבית. וכיף, עזור, מרכז העולם. את מרגישה יותר יסמין או ג'סמין? אני יסמין, אני יותר יסמין, מה? כן, כי נגיד ראיתי באינסטגרם שזה ג'סמין. אתה כמו שביבי הפך מבנימין. באינסטגרם כולם בינלאומיים. אני לרוב מסתגלת על מה ביבי עושה. יש בי אהבה. יש בי אהבה, והייתי תורר, ותיגע. עם עדן, כמו שעושה עם עדן, אימא. כן. אני וביבי בדואט. סתם, אני רוצה עדן קודם, אבל עדן, אם את מאזינה. בואי, כן. וואו, למה אין דואט עדן בן זכר? זו שאלה, מה זה טובה. זו שאלה חשובה. יכולה להיכנס איתך לז'אנר יפה. חלום, חלום. קוראים לי בשכונה, מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים, רק את בנדנדה, בשדרות של תל אביב, שלבבות אני עוברת כתחביב. אריאנה גרנדה או בילי אייליש? אריאנה גרנדה. וואו. מפתיע. לא נעים. מפתיע. אבל יותר שמחה לך, אין לך זמן לדיכאון. בדיוק, אין לי זמן לדיכאון. לא מעוניינת. אבל אם זה היה יוצא שאני, כאילו, שהייתי בת 16 ובדיכאון כבד, אז כן, זה יכול להיות מושלם בילי אייליש. יש לך תעלומות חשובות לפתור, נגיד, השפעה של החיסון הזה זניח, אבל אנחנו יצאנו לבדוק איפה הזהב של יסמין מועלם. ונראה לי שיש לנו את התשובה. ומצאנו את התשובה. ממש בקלות, אגב, את לא מחביאה טוב. לא מחביאה. לא משקיעה בעבר. אצלי הכל פתוח, אצלי הכל ככה על השולחן. אז פתרנו את התעלומה. זה הזהב של יסמין מועלם. יסמין, תודה לך. תודה לכם. תודה יסמין על הכנסת האורחים. אתה יודע מה אני עוד אוהבת חוץ מהכנסת אורחים טובה? אותי. זה נכון כמובן, אבל חוץ מאותך אני אוהבת תקופת מבחנים, תקופה טובה לחיות בה. אני אישית מת על מבחנים, זה מה שאני אוהב לעשות בחיים שלי. קום בבוקר, להיכנס למודל, להציר על תואר הבחינות. ולהפגין את הידע העשיר שצברתי בחיים האלה. להפגין ידע זה יפה, אבל אתה לא רוצה סתם תעודה, אלא באמת להתקדם בחיים, אז הקטגוריה הראשונה שלנו היא בשבילך השכלת השבוע. מרשים, מה? שיר גלילי! כמובן, מדובר בקורס של אביבית בר זוהר. אוקיי, נרשמתי. מה בתוכנית הלימודים? אז הקורס, שמוצא במחיר שווה לכל כיס 850 שקלים חדשים. מה, מצאתי מה לעשות עם המענק? תודה, ביבי. השקעה ראויה. אז הקורס מחולק לארבעה חלקים. חלק ראשון, עושר. חשוב. חלק שני, עושר. יותר חשוב. חלק שלישי, ביטחון עצמי. כזה אני אשמח, תודה. וחלק רביעי והחשוב מכולם, זוגיות. ברוך השם יש. בסילבוס של הקורס תמצאו שיעורים כגון גברים עמידים, איכן הם נמצאים. יפה. גבר קמצן, לא בבית ספרנו. עמוק. וגם, לך עם האמת שלך ועם הלב שלך. אה, פואטי. מי שעוד החליט למנף את הקריירה שלו הוא השודד של קים קרדשיאן עם החסמו, מה שמביא אותנו לקטגוריה הבאה, מינוף השבוע.
נחזור להתחלה. באוקטובר 2016, קים קרדשיאן עברה שוד באיומי אקדח כשהיא שעתה במלון מפואר בפריז. קרדשיאן robbed at gunpoint. They're gonna shoot me in the back. There's no way out. Every story you've heard is bigger than you know. We're so close, we feel each other's pain. מי שעמד מאחורי השוד הזה, אז, בימים אלה, מתעסק בכתיבת ספר על הצד שלו והחוויה שלו בשוד. יוצר בחסד. פרס נובל לספרות. ואם כבר ניצול ציני, לכאורה, אלימלך קשתי תובע את הפקת האח הגדול בשני מיליון שקלים. כן, מה שמקנה לו את התואר, תנוח השבוע. אז גם להתנהג באלימות כלפי שומר מבוגר. לכאורה. וגם אחר כך במקום לשאת בתוצאות ולהתנצל. ולצום בכיפור. במקום זה, לנסות להתאשר. לכאורה. הקטע וגם ירשת. לכאורה. תרגע עם הלכאורה, הוא לא יתבע אותך. לכאורה. טוב, אז בואו נעבור לכאורה לקטגוריה הבאה. לכאורה. לכאורה. אז אמיר חצרוני. וואי, אנחנו ממש מדברים היום על כל יפי הבלורית והתואר. לחלוטין. נזמין לשבת חתן, אחד אחד. גם אם תזמין את אמיר חצרוני לשבת חתן שלך, הוא לא יוכל לבוא. בגלל הערכת הסגר, הוא נשאר תקוע בטורקיה. מה שמקנה לו את תואר, תופעת הלוואי של השבוע. טוב, הייתה תחרות צמודה עם עייפות, חום, עיבוד תחוש טעם. בדיוק כשנה אחורה מהיום, ביבי טס להביא את נעמה יששכר הביתה. אישה טובה. אדוני ראש הממשלה, אמיר חצרוני, ממתין לך עם מזוודות. שעבר אחת לא קום. אתה אוהב, רחת לא קום? מאכל שהכי מתחשק לי כרגע, אחרי ספגטי טאקו מהעיקר לי. מה שמביא אותנו לקטגוריה הבאה, והמשמחת איחוד השבוע. ניקולודיון איחדו את הקאסט המקורי של אייקרלי, ולא בזום. די לזום, לשים קץ, הלך לי הגב והראייה. האיחוד הוא אמיתי לגמרי, ומירנדה קוסגרוב כבר העלתה, אישה חשובה מאוד, תמונה ראשונה מהצילומים. יש לציין שסם לא תופיע באיחוד, בחרה להימנע מסיבותיה. תודה לכל הנמנעות, סם, נינט. תודה. ואם בשור שלנו עסקינן, אז שניים מכוכבי יצירת המופת פה מולי בזווית העין, ואני אראה גם להתעלף. פיני טאבגר, רן דנקר, מיד איתנו. טליה, אני צריך טאצ'אפ דחוף! איתנו כאן רן דנקר ופיני טאבגר מהשיר שלנו ומעוד הרבה דברים אחרים. תרימו לי! אין קהל, קורונה. אין קהל, קורונה. אני מרים לך. תמיד חשבתי שאתה נהדר. גם אני חשבתי שאתה מדהים. יופי. יואו, איזה חמודים אתם, כמה זמן לא נפגשתם. מלא. קוראים לך דן רנקר? רן דנקר. רן דנקר, תודה. לא ראיתי אותו מלא זמן. לא, היינו שכנים. אנחנו שכנים. יואו, זה חמוד. שמי מוזיקה אחד לשני. פיני, איפה אתה? חזרת בשאלה? מה שלומך? לא הייתי דתי אף פעם. אתם בכלל כולם מהקאסט כזה בקשר? מאיה ואני, בגלל הילדים בגן. איזה מאיה? לגן? מאיה דגן. עכשיו אתם ביחד בזה? הילדים באותו גן? עכשיו הם באותו בית ספר, הם היו באותו גן. זאת אומרת, שנים אני רואה את מאיה כל בוקר. בוקר טוב! אתם איחוד, לא איחוד. לא יודע. לא התקשרו אליי. לא, גם אליי לא. לא, חברים, יש כל מיני לרלורים באוויר, אבל לא יודע. יבאס אם נינת לא תהיה, אתם תתבאסו. מה זה אם נינת לא תהיה? זה צלע אי אפשר בלי. קשה מאוד, כן. הזוי. אבל לראות אתכם יחד זה... זה לא ישר שלנו. נכון. למרות שתראה, תראה איזה כימה, תראה איזה דבר. זה עושה לי רק להתגעגע כאילו כבר עכשיו. אנחנו נעשה סיטקום משלנו, אפס צפיות. תקשיב, אחי, אני לא אוריד לך את הצפיות. אל תראה ככה, אני לא אוריד לך את הצפיות. אגב, לך ולמאיה, בת משותפת, גדלה. היום. ראיתי אותה לפני חודשיים. וואי, לא הבנתי, אתם כבר, תבינו, זה נדפק לי המוח. את אומרת, לך ולמאיה בת משותפת, אני כבר לא מבין. לא, זה הבן שלה והבן שלי עם אותו בית ספר, אבל זה לא עוד שלה. זהו. אליה בן חגי. אליה, היא גדלה. ראית את התמונה? בדיוק זה רץ השבוע ברשתות בישראל בידור. לא, ראיתי אותה פיזית לפני חודשיים. באמת, נו. אמרתי לה, אליוש. איך גדלת? כאילו, ראיתי אותה, נגיד, לפני כמה שנים. אבא, אפשר כסף? היא אמרה לי, כרטיס אשראי. מלא דברים מרגשים קרו, חתונה. אנחנו גילינו ששנינו התחתנו. יואו, וגם אתה. לא, אני התחתנתי מזמן. וואי, איזה יופי, איך היה? איך היה? היה לנו מדהים. נכון, האמת שאנחנו עדיין מתרגשים, חזרנו עכשיו ממש מירח הדבש שלנו. אנחנו רוצים לתת לכם שיר, סתם, לזרוק לכם שיר. ותנו קולות שניים. בר, שרוק להם שיר. מהשיר שלנו או בכללי? השיר שלהם. מהשיר שלהם. לא, שלנו. שלנו. לא שלך, שלנו. מי אתה?
מדוע יד מושטת. אוקיי. אני שר, אתה עושה קול? ברור, אני לא זוכר את השיר. יופי. סבבה. מי אתה? מדוע יד מושטת? לא פוגשת יד אחור. אלך, יורק אל הסלע. אילו ציפורים. אילו ציפורים אשר עפות מעל הים. אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם. שלן, כן. נכון. כי סערת עליי לנצח הנגנם, שב חומה עצור לך, שב עצים דלתיים, תשוקתי אליי, ואליי גנה, ואליי גופי סחרחר עובד, חוזר אליי, ידיי. אחרון, עוד אחד? איך השיר ששרת בפרק הראשון שנחי כתב? תותים? תותים, כן. תשאיר לי אותו, בבקשה, זה אחד השירים. אבל זה שיר גס. אז אל תשאיר. אז מה, אנחנו באיזה לא... שתבואי לשכב איתי, תותים, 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 מי רוצה תותים? אנחנו עוברים למשחק. מה שאני הולך לקרות זה שאני הולכת לשאול אתכם שאלות. אם אתם לא יודעים, הוא עונה. הצ'ייסר של הפעילה נובלות בישראל. אוקיי. אם אתם לא יודעים שלוש שאלות, אתם צריכים לשחרר הכל וליפול לתוך בריכת התהום. התנינים והסוף. תלך לדעתך. מה שיקרה יקרה. איזה פרי גילם נחי בקלט את הילדים של משה דת? תשאיר על עגבנייה. עגבנייה, עגבנייה. עגבנייה. תשובה נכונה. איזה מזל, איזה מזל. כמעט הרגתי. לא ביזיתי את עצמי. בין אלו שתי חברות קאסט. יש קשר משפחתי. קשר משפחתי כלשהו. אמיתי? אהה. ובסדרה התחרו על אותו גבר. אני יודעת לתשובה. נו, נו, חמש, ארבע. רגע, רגע, לא. תגיד השם, נו. שתיים, אחת, נגמר, נגמר, בר כמובן. ליאורה ריבלין, אמא של נינה קוטלר. היה לי כאן, היה לי כאן. מי היה גבר? דובה קדרון הרמטכ"ל בעונות 3 ו-4. איך קוראים לאקסיט המיתולוגית של זוהר להט? רקפת לוי. רקפת, רקפת. ג'ינג'ית ממש קופצנית, לא משנה באיזה שנה יקרה. אנחנו נופלים אחורה קופצנית וג'ינג'ית. שכחו אותה בג'מבו, כולם היו בג'מבו. ציפי שביט, זה רקפת שביט. שם שלה היה שביט? כן, רקפת שביט. איך קוראות לדנה שניר? איך הן קוראות לדנה שניר? נעמי שחר ומיקי אפלבוים. שניר? לא. אחד, נכון, אחד מהם שניר. לא, את השניר, אבל יש לא, אבל יש להם איזה שם שהן קוראות לה. חמש. כרוב. ארבע. בטטה. שלוש. שתיים. תפוח אדמה. אחת. חציל. כוסבה. כוסבה! מה נינת אמרה? אמרה לזוהר, נינת אמרה לזוהר לאט, שהיא תסכים לצאת איתו רק אם, וזה קרה. אחרי שהיא התעצבנה עליו, היא אמרה את זה בלי להתכוון. אתה יודע את זה. ואז הוא עשה את זה. הבנתי שפשוט אין סיכוי. ושאנחנו צריכים לסיים עם העניין הזה. אז חברים, בגדול, תודה רבה. תודה רבה, רגע, שנייה, רגע, אני רק רוצה... לא, לא! לא! קפוץ כבר! לא! חבר'ה, זה היה מרשים מהמדהים. הנה, רן התעורר. לא יודעת להסתדר לעשות דברים כאלה. מאוד. אתה יודע מה עוד יהיה מרשים? מה? יצא לנו שיר. איזה? או, עכשיו תגלו. נותנת בי כוח, נותנת לי אור. הבלדה שלי עלייך אומרת הכל, ללכת שבי אחרייך, בלעדייך לא יכול. הבלדה שלי שלום לכל העוקבים של ישראל בידור. שלום וגם. שרית. שלום. שלום. איך במרצדס משנה את המקום שלה. הוא ממש משנה את המקום. מה העניינים? מה שומע? מה איתכם? איזה כיף שלכם. וואו, לאיזה מקום הבאתם אותי. מדהים. ממלכה. הגז.
טוב, מחזירים אותי לילדות כאן. מה זה, נתקענו קצת. בשביל ילדים זה בכלל נראה לי ממלכה. ממש. איך עם הבנות בבית, בקורונה, בסגר? בסדר, תשמעי, לא פשוט להיות כל הזמן בבית, אבל בסדר. משחקים ושרים ורוקדים וטלוויזיה קצת, ותיזהרי לא לחטוף מכה. שרית, מה את מתכננת לנו? תוכניות, אחרי הקורונה. מה אני מתכננת? כשנחזור לשגרה וכשהכל ייגמר בעזרת השם, הופה, ואני נכנסתי בתוך זה. אני מתכננת מלא דברים. קודם כל, להוציא אלבום והופעה חדשה, ויש עוד איזה פרויקט גדול שאני לא יכולה לדבר עליו, אבל יש הרבה הרבה הפתעות. לא יכולה לדבר עליו. כן, לא יכולה לדבר עליו. הופה! וואי, איזה מוזר. אני מרגיש שחזרתי אחורה בזמן. זהו, זה השיא. 25 שנים במקצוע, זה השיא. מקום ראשון. וואלה, מקום ראשון. תגידי, שרית, מתי בפעם האחרונה שרת את השיר מהטלנובלה האהובה, אהבה מעבר לפינה? מה, השיר הזה? אני חושבת ששרתי את השיר הזה 3 פעמים בחיים שלי. פעם אחת בהקלטה, פעם אחת בקיסריה, ועוד איזה פעם אחת בהופעה. טוב, אז בפעם השלישית יהיה בהמשך פה אצלנו. וואו, אתם רציניים? אה? מה, באמת? אהבה מעבר לפינה? זוכרת את המילים? בר, אתה יכול להזכיר לה. כן, אני אכתוב אותן ליתר ביטחון. בום! אבל לפני שנגיע לאהבה מעבר לפינה, לבר יש משחק קטן בשבילך, בתוך פשוטה. אני אומר שם של שיר, שיר שלך, ואת צריכה לשיר את הפזמון שלו. אין שום בעיה. כמו סינדרלה. אל תקרא לי סנובית כי אני לא מתנשאת. לא לוקחת כל מה שאני מוצאת. בחום של תל אביב. למסיבה של הבחור עם השיער הצבעוני, היה דיין אבל עכשיו הוא רציני. יאללה לך הביתה מוטי. יאללה לך הביתה מוטי, שלום ותודה, אכנס ואל תתקשר אליי, אני לא עונה. אם תקרא לי מלמטה אני אקרא. קצת משוגעת. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב שוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא חשוב, אמא. נסיכה של שמחה. לא חשוב מחר, איפה אתה? נסיכה של שמחה. תראה אותו, הוא נשאר שם. כן, זהו, עלה. תזיז את ההגה, תזיז את ההגה. נסיכה של שמחה. אני הנסיכה שתביא לך שמחה, אני הנסיכה שתלמד אותך לצחוק. למה לי? תסובב את ההגה ותיתן גז. נו מה, אני רוצה להיכנס, בוא אני אעזור לך. בוא, בוא, בוא. למה לי? למה לי, למה לי? רק תגיד לי, למה לי, למה לי? רק תגיד לי, מה עשית לי, מה עשית לי? שוב חוזר אותו הסרט, איך אני, איך אני? לא נרדמת. איך אני, איך אני? וואי, זה לא בגללי, לא מגיע לי. אני הפעם לא חוזרת. טוב, חנינו, איך הייתה הנסיעה? אחד הראיונות הכי כיפים ומדהימים שהיו לי. זה כיף. אנחנו עוד שנייה מתים מהתרגשות. אמא, תרשמי ותקליטי. אז חברים, קדימה, שרית חדד, אהבה מעבר לפינה. פתאום ביום בהיר נזכרתי בעיניך ובתוכי בכתה הנשמה ושוב בכל העיר חיפשתי את פניך האהבה מעבר לפינה פשוטה.
סגיר. מה סגיר? כתוב סגיר. נכון, כתוב סגיר. ברב פשוטה אל מליח דונצוב, אתה מאמין שסיימנו? לא, עצוב לי. כרגע רק חתול ישפר לי את מצב הרוח. בבקשה. שלום. אז אתם מוזמנים להיות איתנו חפור. כאן בקרקס בכל יום חמישי. תגיעו, ואתם יכולים גם לבחור בסטורי של ישראל בידור לפני מה אתם רוצים שיהיה בתוכנית. ותשימו לה פולו, שיר הדס מאיר. ותשימו לה פולו. אני אין לי אינסטגרם. בדוק, הפשוטה. טוב, יאללה, ביי, בשורות טובות. ביי. מה, אתה חתול? אתה חתול? אתה חתול?